מה אתה רואה בתמונה הזאת? אז בתמונה הזו רואים אותי כשהייתי כנראה בן שנתיים או משהו כזה, ומה שאני מאוד אוהב בה זה שרואים את זה שגדלתי במושב עם הרבה דשא והרבה פרחים, ורדים מסביב ובתי שיכונים, בתי סוכנות כאלה שעומדים על הרגליים, ושם נולדתי בעצם, במשמר איילון, ילדות מאוד מאוד יפה. ואחת התשוקות שלי כבר מגיל מאוד צעיר הייתה לציור, וכאן רואים אותי יושב ומצייר משהו, אני מסתיר את זה עם הבלוק, אבל רואים עפרונות וכדומה. זה אחד מהדברים הראשונים שהכי אהבתי לעשות, לצייר. וכאן רואים אותי עם אוסף המכתביות שלי, שאפשר לראות, זה אוסף די רציני, ערימה מאוד גדולה, והייתי אוסף כל מיני תוכניות, כל מיני מכתביות, זה היה מאוד מאוד מרגש. והייתי ככה עובר עליהם והייתי מאוד מתלהב מהם, זה היה מבחינתי ממש תחביב מאוד חשוב. מאוד אהבתי את האסתטיקה שהייתה בזה. וכאן אני כבר בטח בגיל משהו כמו 13-14, אני מצייר רקע לסטודיו של אבא שלי. לאבא שלי היה סטודיו לצילום, והאנשים שהיו מגיעים לסטודיו היו מצטלמים על פני רקעים מסוימים. ואבא שלי ביקש ממני לעשות רקע של מיקי מאוס, מיני מאוס, דונלד דאק ודייזי. אז העתקתי את הרקע הזה, אפילו היה שם גם פלוטו, 5 דמויות של וולט דיסני, וזה היה אחד מהפרויקטים הכי גדולים שעשיתי אז. וזה היה לי מאוד נחמד לצייר ממש בצורה של העתקה אחד לאחד. באותה תקופה הוכחתי לעצמי שאני יכול להעתיק היטב, וזו בעצם היה התקופה שבה החלטתי שלא בא לי להעתיק, בא לי ליצור דברים מהמוח שלי. זה אבא שלי על פני הציור אצלו בסטודיו, הציור היה מאוד מאוד מוצלח. כאן רואים את השידה שלי, גם בגיל מאוד מאוד צעיר היה לי שולחן כתיבה ועם הרבה מאוד אסתטיקה. הייתי קצת מאוהב בעצמי, יש כאן הרבה מאוד תמונות שלי, ויש כאן טרול שמאוד אהבתי, והופעה שלי בעיתון, הופעתי אז בעיתון כולנו, עיתון של נוער, ומאוד מאוד אהבתי את השולחן כתיבה שלי. כאן רואים אותי בטח בגיל משהו כמו 15, פעם ראשונה שנסעתי לחו"ל, ואחד מהדברים הכי חשובים מבחינתי היו ללכת למוזיאונים. ובאחד המוזיאונים ראיתי את התמונה The Persistence of Time של דלי, העיקשות של הזמן עם השעונים הנוזלים, ומאוד מאוד התלהבתי כשראיתי אותה. כאן רואים אותי כבר בגיל 16 מאייר ומצובע את הכניסה לגן של אמא שלי שנקרא גן ילדי האור, כתבתי את זה בזהב וזה היה מאוד מאוד נחמד. בנוסף, בגן של אמא שלי גם הייתי אחראי על כל מיני לוחות, כל מיני מקומות שקשורים לחגים מסוימים, וזה איור שאיירתי משפחה. בגן של אמא שלי הייתי מאייר וצובע כל מיני לוחות שהיו משמשים לפינות מסוימות בגן. קצת להאיר את הגן, לשמח את הגן בצבעים. זו הייתה תקופה שהבנתי שיש חשיבות מאוד גדולה לצבעים באזור שבו אנחנו חיים, שאנחנו לומדים, שאנחנו עובדים. אז התאהבתי בצבעים מאוד חיים. וציירתי לוח של משפחה ישראלית עם הילדה והילד וסבא תימני וסבתא אשכנזייה והורים מאוד מאוד שמחים, ואפילו היה כאן עוד סבא בצד ימין, וממש ציירתי את הלוח הזה, זה מאוד מאוד שימח אותי. במאוחר יותר, כעבור כמה שנים, לקחתי את הציור כמקצוע, ובתערוכה הראשונה שלי בגיל 21, רון חולדאי הגיע, זה היה מבחינתי כבוד מאוד מאוד גדול, וביחד הצטלמנו עם ציור שהענקתי לעירייה, שנקרא 100 שניות בסתירה.
זהו. תגיד עכשיו, איך הצלחת להביא אותו לתערוכה? עם הרבה מאוד מזל. אני מאוד מודה לך ואני מזמין אותך בקרוב להמשיך. תודה רבה, היה לי לעונג, להתראות. ביי מתוק, תודה.